ידעתם שבני נוער בישראל לוקחים סמים כדי להצליח בלימודים? אני יודעת את זה כי עד לא מזמן גם אני הייתי כזאת. יש לי הפרעת קשב וריכוז ברמה גבוהה. חייתי עם זה בלי הרבה בעיות בלימודים עד החטיבה. אבל אז, כשהציונים שלי התחילו להידרדר, אימא שלי הבינה שצריך לעשות משהו כדי להקל עליי להסתדר במערכת. היא לא רצתה לתת לי רטלין. בכל זאת, מפחיד לתת לי ילדה בת 13 סם פסיכואקטיבי שמשרד הבריאות מגדיר כסם מסוכן. אבל הרופא שיבחן אותי שכנע אותה שהתרופה הזאת יכולה לחולל פלאים. ואתם יודעים מה? הוא צדק. השיפור בלימודים היה מדהים, אבל לאט לאט הגיעו גם כאבי ראש והתקפי חרדה. רמת הלחץ עלתה. כבר לא נהניתי מהחיים כמו פעם. אחרי שלוש שנים החלטתי שדי, אני מפסיקה לקחת רטלין. החיים שלי השתפרו כמעט מיד. מצב הרוח התרומם, היצירתיות שלי חזרה, ממש פרחתי מחוץ למסגרת החינוך הפורמלי. ולמרבה ההפתעה, גם הציונים שלי נשארו פחות או יותר אותו הדבר. למה זה קרה? כי בזמן שלקחתי של רטלין, רכשתי מיומנויות למידה שלא היו לי לפני כן. זה נשמע כאילו הרטלין הצדיק את עצמו, אבל האמת היא שלא הייתי צריכה אותו. אם מישהו היה יושב איתי ומסביר לי איך ללמוד בכיתה ב', לא הייתי צריכה לקחת כדורים בכיתה ח'. נכון. יש ילדים שחייבים רטלין כדי להתמודד עם המציאות, כדי לחוות בגיל צעיר לא רק כישלונות, אלא גם הצלחות. אבל ברוב הילדים הסובלים מהפרעת קשב וריכוז, אפשר לטפל גם ללא תרופות. אפשר להיעזר במורים שעברו הכשרה מתאימה, אפשר לשנות את צורת הלמידה כך שתהיה מעניינת יותר. אם היו עושים את זה, הרבה ילדים שמשתמשים היום ברטלין פשוט לא היו צריכים את הכדור. אבל במקום לשנות את המערכת, אנחנו מעדיפים לסמם את הילדים כדי שיצליחו ללמוד בה. למערכת החינוך זה קל יותר, אבל הורים, למה אתם מסכימים לסמם את הילדים שלכם כשאפשר גם אחרת? לא כולם צריכים להצטיין בלימודים. אפשר גם להיות רק בסדר, ואפילו פחות מזה. אפשר גם להצטיין מחוץ ללימודים, בחוגים, בתנועות נוער, בפעילות התנדבותית, ביוזמות חברתיות. אפשר לפתח אפליקציה מצליחה, אפשר להיות רקדנית מצטיינת. לכל אחד מאתנו יש את הדבר הזה, המדהים, שהוא ממש טוב בו וממש אוהב אותו. אף אחד לא אמר שהדבר הזה חייב להופיע בתעודת הבגרות. אני לא הייתי צריכה לקחת רטלין, ואני לא היחידה. אפשר להצליח גם בלעדיו. לסמם אותנו בשביל ציונים, זה פשוט לא הפתרון.